תודה שחזרתם, אתם כנראה להוטים לראות את ההוכחה לאי שוויון המשולש. אז בואו נתחיל. תחילה אני אזכיר לכם שוב את כל 18 התכונות שלנו. הנה הרשימה עולה, זהו. וכמובן אנחנו מוכיחים היום את אי שוויון המשולש. הערך המוחלט של Z1 ועוד Z2 קטן או שווה מהערך המוחלט של Z1 ועוד הערך המוחלט של Z2. שימו לב כמה תכונה 18 שנה מכל התכונות האחרות שבהן יש שוויון. פה יש אי שוויון, לא לשכוח. אז בואו נתחיל. אנחנו נעשה שתי הוכחות. ההוכחה הראשונה תהיה הוכחה גיאומטרית באמצעות חיבור וקטורים. ההוכחה השנייה תהיה הוכחה אלגברית באמצעות תכונות אלגבריות של ערך מוחלט. אז בואו נתחיל. הנה ההוכחה הגיאומטרית. אז בשביל הוכחה גיאומטרית כמובן אנחנו צריכים להסתכל על מספר מרוכב במישור המרוכב, והנה יש לי כאן את ה-Z1, החץ הזה מתאר לנו את האורך של Z1, כלומר את הערך המוחלט שלו, החץ השני מתאר לנו את האורך של Z2, ונתייחס לזה כאל וקטורים. כשאני רוצה לחבר, למה אני רוצה לחבר? כי אני צריכה איפשהו את האורך של Z1 ועוד Z2. בואו נאתר אותו כאן. אם אני רוצה להגדיר חיבור, מה אני עושה? אני צריכה להעתיק את Z2 להמשך של Z1. למה? אנחנו הולכים את המרחק הזה מ-Z1, עכשיו שהגעתי לנקודה הזו, אני רוצה ללכת את המרחק הזה, ולכן אני מצמידה את Z2 ל-Z1. הנה, עכשיו אני יכולה ללכת ברצף. מהראשית לקצה של Z1, מהקצה של Z1 ברצף אני הולכת על Z2. כמובן שאת אותו דבר אנחנו נעשה עם Z1, נעתיק את Z1 לקצה, והנה יצרנו לנו מקבילית. אם כך, מה זה Z1 ועוד Z2? אם אני הולכת על Z1 ואחרי זה על Z2, הגעתי לנקודה הזאת, אז הנה. והמרחק זה הערך המוחלט של Z1 ועוד Z2. עכשיו תראו מה קרה, זהו, ברגע שהשלמתי את הציור, מה קרה? במשולש, קיבלנו פה משולש, אתם רואים? צלע ראשונה, צלע שנייה, והאלכסון של המקבילית תהיה הצלע השלישית. ומה אנחנו יודעים במשולש שתמיד קורה? במשולש, סכום שתי צלעות תמיד גדול מהצלע השלישית. ולכן אני מקבלת שהערך המוחלט של Z1 ועוד Z2, שזה הצלע הזו, תהיה קטנה או שווה מסכום שתי הצלעות האחרות במשולש. זהו, סיימנו את ההוכחה. מאוד פשוט. אבל רגע, מי אמר שחיבור וקטורים וחיבור מספרים מרוכבים זה אותו דבר? אנחנו הגדרנו חיבור מרוכבים. לא חיבור וקטורים, אני צריכה לשכנע אתכם שאכן שתי הדברים אותו דבר. כלומר, כשנחבר וקטורים או נחבר מרוכבים, נגיע לאותו מקום, אחרת כל ההוכחה הזו לא תקפה עבורנו. אז בואו נעשה את זה. אנחנו נסתכל על אותו ציור שוב, הנה Z1, A1 ועוד IB1, מזהים אותו, זוכרים את הסימון שלנו? אנחנו מזהים אותו כזוג הסדור A1-B1, וכנ"ל ל-Z2. עכשיו נסתכל במישור, לפני שנסתכל על המישור, נזכור לרגע מה זה אומר לחבר אותם. כשאני מחברת את Z1 ועוד Z2, מה אני מקבלת? אני מקבלת לפי הגדרת הסכום A1 ועוד A2 ועוד IB1 ועוד B2. מהו הזוג שמזהה? הנה, החלק הממשי, פסיק החלק המדומה. זה הזוג שמזהה אצלי את הסכום Z1 ועוד Z2. ככה אנחנו מחברים מספרים מרוכבים בייצוג הגיאומטרי. עכשיו בואו נראה איך כל זה קשור לחיבור וקטורי. אז אני מסתכלת על המישור המרוכב, הנה A והנה B, הנה הנקודה Z1 והנה הנקודה Z2. הנקודה הזו מייצגת את המספר Z1, הנקודה הזו מייצגת את המספר Z2. עכשיו נסתכל מה חיבור וקטורים עושה. חיבור וקטורים אומר שאם אני לוקחת את הוקטור, את המרחק הזה, מהראשית ל-z1 ול-z2, כשאני מחברת אותם, אני מגיעה לנקודה הזו שהיא xy. xy מייצג אצלי חיבור שני וקטורים, החץ הכחול הראשון של z1 והחץ הכחול השני של z2. חיבור וקטורים אומר, הגעתי לנקודה הזו xy. אבל לאיזה נקודה אני רוצה להגיע? אני רוצה להגיע לנקודה A1 ועוד A2, B1 ועוד B2. אז אני שואלת את עצמי, האם באמת הגעתי לנקודה הנכונה? האם X הוא A1 ועוד A2 ו-Y הוא B1 ועוד B2? את זה אני רוצה להוכיח. אז בואו נראה את זה. מה שאנחנו נעשה, נראה שבאמת X שווה ל-A2 ועוד A1, אחרי זה נקבל אפילו גם את Y באותה נשימה. אז בואו נראה. הנה אני מסמנת לכם בציור שלנו את A1, את A2 ואת X. אני צריכה להראות שהמרחק ל-X מהראשית ל-X יהיה A2 ועוד A1. מה אני כבר רואה? אני רואה שהמרחק מהראשית ל-A1, המרחק הזה, ואני רואה את המרחק מהראשית ל-A2. אבל לא ל-X, יש לי פער. המרחק הזה, אני לא יודעת למה הוא שווה. ואת זה אנחנו נרצה להראות. איך אנחנו נראה את זה? אנחנו פשוט נחפוף את המשולשים האדומים שציירנו פה. נחפוף אותם לפי זווית, צלע, זווית. אז קודם כל בואו נראה את הצלע, מאוד פשוט. הרי אמרנו בציור שהצלע שנמצאת פה זה בדיוק הערך מוחלט של Z1, המרחק של Z1 מהראשית. איך קיבלנו את הצלע הזו? העתקנו, ולכן האורך לא משתנה. לכן הצלע כאן, שזה היתר, שווה לצלע כאן, שזה היתר. Mm, אמרתי יתר, אמרתי משולש 90 מעלות, נכון, יש לנו פה 90 מעלות ולכן זווית אחת כבר יש לנו. אנחנו צריכים אבל עוד זווית אחת ולא משנה איפה, כי אם תהיה לי עוד זווית אחת מיידי תהיו לי כל הזוויות שוות. איזה זווית יש לי? מאחר והישרים האלה מקבילים, אני יודעת שהזווית שנוצרת כאן עם החלק אה, הממשי של הציר, עם החלק החיובי של הציר הממשי שווה לזווית שנוצרת כאן. הישרים האלה מקבילים וגם הישרים האלה מקבילים, ולכן הזוויות האלה יהיו שוות, אוקיי? כזוויות בין ישרים מקבילים. זהו, יש לי צלע אחת, יש לי שלושה זוויות, שלוש זוויות, ולכן המשולשים חופפים. מה נובע מחפיפת המשולשים? מחפיפת המשולשים נובע ששני האורחים האלה שווים, אלה צלעות מתאימות במשולשים חופפים, המרחקים האלה שווים. לכן, אם אני הולכת מהראשית עד A2, למה יהיה שווה המרחק מ-A2 ל-X? זה בדיוק המרחק הכחול הזה, רואים? הנה. ולכן למעשה, מהראשית הלכתי עד לפה A2, ומ-A2 ל-X זה המרחק הכחול, שהוא שווה בדיוק ל-A1, ולכן קיבלתי ש-X שווה ל-A2 ועוד A1 כמו שרצינו. מה עוד הרווחנו בעצם מחפיפת המשולשים? יש לי עוד צלע שווה עכשיו, שימו לב, הנה הצלע הזאת, אפורה, שהיא הגובה הזה הוא B1, יהיה שווה בדיוק לצלע האפורה הזו, זה עוד צלע של המשולש שהוכחנו. מהחפיפה. ולכן מה שאנחנו מקבלים עכשיו זה שכאן יש לי את b2, זה הגובה של b2, והנה b1 מופיע גם פה מחפיפת המשולשים, ולכן הגובה הכולל שיש לי כאן, שזה הy שלנו, זה b2 ועוד b1. לכן y2 שווה ל-b1 ועוד b2. אז הוכחנו גם את השוויון של y. ולכן, מה אנחנו מקבלים פה? כשאנחנו מחברים וקטורים מקבלים x ו-y. כשאנחנו מחבלים מרוכבים, מקבלים A1 ועוד A2, B1 ועוד B2, ומה יצא בסוף? שזה בדיוק אותה נקודה, ולכן הצלחנו להוכיח שהדברים האלה זהים. עכשיו, אני רוצה להראות לכם, שאחרי שסיימנו להוכיח, אני רוצה להראות לכם הדגמה. בואו נראה את זה. אז תסתכלו, הנה יש לי פה את המספר 1 ועוד 3 I, הוא מיוצג על ידי הוקטור האדום. יש לי פה את המספר לדוגמה w, 3 מינוס i, שהוא מיוצג על ידי החץ הכחול, אז אלו שני וקטורים. הנקודה הירוקה הזאת זה החץ הכחול, הנקודה הירוקה הזו זה החץ האדום. איך אני מחברת וקטורים? אני מציירת את המקבילית והסכום שלהם יהיה האלכסון, הנקודה שיוצאת בסוף האלכסון. הנה המקבילית והנה הנקודה שיוצאת בסוף האלכסון, זאת הנקודה האדומה. זה מה שיוצא כשמחברים וקטורים. מה יקרה כשנחבר מרוכבים? 1 ועוד 3i, כשאני מחברת ל-3 מינוס i, ממשי ממשי נותן לי 4, מדומי מדומה נותן לי 2, והנה הזוג 4-2 שזאת הנקודה האדומה. בואו נזיז קצת את z. אני הולכת לנקודות מדויקות, כדי שיהיה לנו קל לעשות את החשבון. אז עכשיו יש לי מינוס 2 ועוד 3i. הנה המקבילית שלנו. האלכסון של המקבילית נותן את הנקודה האדומה, כשמחברים וקטורים מגיעים לנקודה האדומה הזו, וכשמחברים מרוכבים מה מקבלים? מינוס 2 ועוד 3 נותן לי 1 3 פחות 1 נותן לי 2, והנה אכן הנקודה הזו אחד 2 יוצא בדיוק אותו דבר לחבר וקטורים או לחבר מרוכבים, יוצא בדיוק אותה נקודה במישור המרוכב. ולכן אנחנו יכולים להוכיח דברים באמצעות הגיאומטריה או באמצעות האלגברה, תכף נראה את ההוכחה האלגברית. לפני זה אני רוצה להדגים לכם עוד משהו. מה יש לנו פה? הנה w, אחד ועוד i, והנה z, שתיים וחצי, אמרנו שאנחנו לא אוהבים שתיים וחצי, בואו נעמוד במקום שיהיה לנו יותר נוח. שתיים וחצי ועוד ועודי, זה בסדר גמור. עכשיו אני לא רוצה לחבר אותם, לחבר כבר היינו אני רוצה לחסר, אני רוצה לעשות Z פחות W, אבל מה זה Z פחות W? Z פחות W זה Z ועוד הנגדי של W, לכן אני לוקחת את W ואני צריכה את הנגדי, אחד ועודי, הנגדי זה מינוס אחד מינוס I, הנה הוא, הוא נמצא פה. עכשיו אני צריכה לצייר את המקבילית עם מינוס W ועם Z. תסתכלו, רואים את האפור? זאת המקבילית. ומהו האלכסון? זה הקו הוורוד שיוצא כאן Z פחות W, יוצא לי המספר 1.5 ועוד 0 I. בואו נזיז קצת, והנה נזיז גם את W, נגיע איתו עד לכאן. שוב, יש לי W, אני רוצה לעשות Z פחות W, אני לוקחת את הנגדי, נזיז אותו אולי לרביעי השני, שתראו קצת... מה קורה ברביע הזה, הנה w, הנגדי של w הוא פה, זוכרים נגדי בסך הכל משנה לי את הכיוון בוקטורים, הנה אתם רואים את זה כאן, אם w מצביע למקום הזה, המינוס שלו יצביע בדיוק למקום השני, פער בדיוק של 180 מעלות, מי שמכיר וקטורים יודע שככה זה עובד, אז לוקחים את w, לוקחים את מינוס w, לעשות z פחות w פירושו z ועוד מינוס w, כלומר להכין את המקבילית שלנו במקום עם w עם מינוס w. הנה המקבילית האפורה, החץ האפור, החץ הירוק, החץ הוורוד נותן לי את הסכום שלהם. לא של w, של מינוס w, ולכן אני בעצם מחבר, מחסרת וקטורים. מקבלים את הנקודה, אופס אני לא מצליחה לראות אותה מפה היא קצת ברחה לנו מהפריים. אה, oh, הנה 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 היא מגיעה, בבקשה. אז אם אני מחברת את 1 ואת שתיים וחצי, אני אקבל שלוש וחצי, את מינוס 1 עם חצי אני אקבל מינוס חצי, וזאת הנקודה שיצאה לנו פה. זהו, הנה הדוגמאות שלנו שחיבור וקטורים וחיבור מרוכבים יוצא בדיוק אותו דבר. אפילו את החיסור אנחנו מצליחים לראות בצורה מאוד יפה. עכשיו נעבור להוכחה האלגברית. אז בואו נתחיל את ההוכחה האלגברית. מזכירה לכם שאנחנו רוצים להוכיח שהערך המוחלט של Z ועוד W קטן או שווה מהערך המוחלט של Z ועוד הערך המוחלט של W. בשביל ההוכחה הזו אנחנו נשתמש בדרך בכל מיני תכונות שכבר ראינו. זה בדיוק הרעיון של הוכחה אלגברית. אין לנו ציורים, יש לנו נוסחאות שראינו בעבר, שהוכחנו אותן ונוכל להשתמש בהן בשביל ההוכחה הזו. יש לנו את 6, את 8, 11 וכן הלאה. כל, כל פעם אנחנו נציין במה משם אנחנו משתמשים. אז בואו נתחיל את ההוכחה. אני, דבר נוסף שאני אעשה, אני אקח את הערך מוחלט בריבוע. למה? מזכירה לכם מספר ממשי חיובי, מספר ממשי חיובי. כל הנושא של האי שוויון נשמר, אני לא כופלת במספרים שליליים, מותר לי לעלות בריבוע, מותר לי להוציא שורש, הכל הכל נשמר, כי כל המספרים הם ממשיים וחיוביים. ולכן, אם אני אעבוד עם הריבוע, אני פשוט אוכל להיפטר מהשורש, נורא מציק לעבוד עם השורש. אז ככה יהיה לנו הרבה יותר נקי וזורם. אז בואו נתחיל. למה שווה הערך מוחלט של Z ועוד W בריבוע? אנחנו יודעים, לפי תכונה מספר 12, זה המספר כפול הצמוד. לכן אני לוקחת z ועוד w וכופלת ב-z ועוד w צמוד. מה אומר לי 8? 8 אומר לי שאם יש לי סכום או הפרש של צמודים, אני יכולה לקחת פשוט צמוד על כל אחד. לכן גם פה אני אפריד z צמוד ו-w צמוד. למה לי לעשות את זה? כדי שאני אוכל לפתוח סוגריים, אחרת אני לא יכולה להתקדם. אז הנה, בואו נפתח סוגריים ומה אנחנו מקבלים? פשוט פותחים סוגריים. עכשיו, מכל מה שיש לנו פה, נשתמש בתכונות 6 ו-12. 12 אומר לי שהדברים האלה שווים לערך מוחלט בריבוע. 6 אומר לי שכשאני מסתכלת על המספר ZW צמוד ועוד WZ צמוד, יש לי בעצם איזשהו מספר מרוכב ועוד הצמוד שלו. כשיש לי מספר ועוד הצמוד, אני מסתכלת על תכונה 6. בואו נכתוב את הכל, ואנחנו מקבלים ערך מוחלט של Z בריבוע. ערך מוחלט של w בריבוע, וכאמור הסכום הזה יוצא פעמיים החלק הממשי של המספר. מי הוא המספר? לא z ולא w, z w צמוד. ולכן אותו אני כותבת פה בסוגריים. האם זה משנה לי? לא. מה משנה לי? שיש לי פה איזשהו מספר ממשי, שזה הריל של המכפלה הזאת, שאין לי מושג כרגע למה היא שווה, אבל היא גם לא מעניינת אותנו, לכן אנחנו ממשיכים. אז מה אנחנו מקבלים? נכתוב את הכל יפה, והנה יש לנו פה שורה ארוכה. עכשיו שימו לב, אני אשתמש עכשיו ב-17. 17 אומר לי שכשיש לי ריל, אני יכולה לכתוב קטן שווה ולהמיר בערך מוחלט. ולכן אני ממירה את ריל של ZW צמוד בערך מוחלט של ZW צמוד. אבל אני שמה אי שוויון. נפלא. עכשיו אני אשתמש בתכונה 13. מה אומר לי 13? יש לך פה ערך מוחלט של מכפלה. תפרידי, אפילו כבר הוכחנו את 13 אם אתם זוכרים, אז אני מפרידה ואני מקבלת ערך מוחלט של Z בריבוע, השתיים שהיה לי ופשוט במקום מכפלה, ערך מוחלט של מכפלה, מכפלת הערכים המוחלטים. עכשיו אני אשתמש בתכונה 11, מה היא אומרת לי? שאני יכולה, אם יש לי בתוך הערך מוחלט צמוד, אפשר להיפטר ממנו, אז בואו נמחוק את הערך המוחלט ואנחנו מקבלים בסוף. ערך מוחלט של Z בריבוע, פעמיים ערך מוחלט Z, ערך מוחלט W, ועוד ערך מוחלט של W בריבוע. לי זה מזכיר משהו, אני מקווה שגם לכם, ביטוי בריבוע, ביטוי בריבוע, פעמיים מכפלת הביטויים ללא הריבוע, מה זה מזכיר לנו? נכון, נוסחת הכפל המקוצר. ולכן אני מסתכלת ויש לי ערך מוחלט של Z ועוד ערך מוחלט של W, הכל בריבוע. עכשיו תסתכלו, זהו, לשחק יותר אני לא יכולה. אז בואו נתחיל, נסתכל על ההתחלה ועל הסוף. יש לי את הערך מוחלט הזה, לא לשכוח שבדרך השוויון הפך לאי שוויון, אין לי ברירה, ויש לי את מה שיצא בסוף. בואו נעתיק את זה. רגע, יש לי ריבוע בצד אחד, יש לי ריבוע בצד שני, הכל במילא חיובי, אפשר פשוט להיפטר מהריבוע. ואז אנחנו מקבלים שהערך מוחלט של Z קטן או שווה מהערך מוחלט, סליחה, ערך מוחלט של Z ועוד W קטן או שווה מהערך המוחלט של Z ועוד הערך המוחלט של W. ואני מזכירה לכם שזה מה שרצינו להוכיח. תודה רבה לכם. בזה סיימנו את ההוכחה של אי שוויון המשולש.